הצביעה של הכיור, השיש, כיור, רוצים לשים לב, יש פה סדק רציני. פה יש גם סדק. כל השיש מסודק. מה שנעשה זה פשוט נתקן אותו ונצבע אותו שיראה חדש, נקי ויפה. זה לפני הצביעה והתיקון. ואנחנו נראה אחרי הצביעה. שיראה לבן, חדש, בלי סדק, בלי שבר, בלי פירוקים ובלי בלגן. אחלה. תודה ונשתמע. ביי. חשוב להדביק אותו עם דבק אפוקסי מיוחד, זה ההדבקה של הדבק. למעשה זה דבק נוזלי שקוף, שזה זה. מגיבים אותו טוב. ופשוט זה הדבק, אתם רואים? לוקחים את הספוג ופשוט מדביקים את הסדקים עם הדבק. דבק מאוד מאוד חזק, אבל הוא נוזלי. נכון, הצבע החום הזה, כשהוא מתייבש, אז הוא נהפך להיות לחום, חום כמאוד. זה האפקט שלו אחרי היבוש. מאוד חשוב לשים את הדבק הזה, כדי שהסדקים לא ייפתחו שוב. אז מוכרים אותו עם ספוג לבן, מומלץ, כדי שגם יהיה כמה שיותר חלק. וחדש, אחלה, תודה, ובהמשך תראו את העבודה, להתראות. תראה איזה יופי. ממש. איזה אומנות. תראה, אתה רואה פה בפנים, לא רואים כלום. לא תעלות או... כי שמתי מילוי של שפחתי לי, אבל לא רואים. גירתי, הגעתי לב, תראה איזה ברק. האמת, גם אם תביא חדש, לא יהיה יפה ככה. יהיה. קרמי, אז יש לו ברק, אתה רואה סגרנו פה, ככל שאתה סוגר יותר, אז אתה מבין, אז פחות... רגע, עכשיו אפשר לפתוח ליבוש או לתת לו ככה, להשאיר לו ככה? עד הערב שהתייבש לגמרי, כי עכשיו... לא לפתוח את זה. כי עכשיו הוא סופר, כי הוא, אתה יודע, הוא דביק. תשמע, זה אומנות, זה אומנות, זה ואן גוך, זה פיקאסו, זה איך אני אסביר לך, זה לא שיפוץ. אומן, רבותיי, אומן. כן. אומנות. זה אומן לכל דבר, וזה איש ביטוח גם חזק מאוד, ואומן גדול, אז זה כל אחד בעבודה שלו. אני ה... איך אומרים? המנתח של ה... קיורים. של הקיורים. המנתח, ממש. כמו שיש מנתח רופא שהוא מנתח אנשים, אני מנתח קיורים. וזה מורכב, זה לא פשוט. כך, תחזיק, תמשיך לצלם אותי. זהו, זה כמו חדש. היה אפשר להוציא את הכיור הזה, אבל לך תפתח פה קרמיקה, שן אחד, לך תוציא את הברז, כל הלוגיסטיקה מסביב, אז בסדר, אז יהיה קצת יותר יקר, אולי אותו מחיר בטוח קצת יותר יקר, אבל זה נתרוצץ כמה ימים לשיפוצניק, לברז, לכיור, לך לאור סנטר, תמצא ארון, קח מדידות, תרכיב, מי צריך את כל הכאבי ראש? אני פה כמה שעות עבודה, וזה נגמר ביום אחד. בלי בלגן. זה המיוחד פה, איך אומרים? כמו קוסם. נכנסת, יצאת עם מיליון דולר. זה פשוט מיליון דולר. עבודה מקצועית, יפה מאוד. זה אומנות, זה אהבה. אם אתה לא אוהב לעשות את מה שאתה אוהב לעשות, אז זה אהבה. אתה רואה, מפה יוצא הנשמה, זה הלב שלי, ככה הוא נראה. זה אמיתי. לבן, נקי, מבריק ויפה. וזה מה שקורה. כל מילה בסלע. מה שיש בפנים, לא מה שיש בחוץ. צודק? או לא צודק? צודק, בטח צודק. נכון? יפה? יפה מאוד. בסוף אולי תתחיל לעבוד איתי בזה. לא. תעשה סבת מקצוע. לא, לא צריך. אתה אומר כל אחד, אתה אומר עד הריח. זה לא יצא, לא. עד הריח. אתה לא מסוגל לסבול את הריח. לא, אני כבר התרגלת, אני אתה מוצא. לא, בסדר. שמע, השבוע היה לך ריח בבית, זה לא נעים. צריך את הטאץ'. כן, כן. צריך את ה... משהו מהנשמה, אין איזה הסבר, אין איזה הסבר. באמת? אין איזה הסבר, אין איזה הסבר, זה משהו מהנשמה. אתה מבין? זה, שאני אמות, זה אמות איתי ביחד, האומנות הזו. לא תמות, שתהיה בריא אדם עשרים. יש לי פיתוח, עוד מה תעשה לי, אז אני לא אמות. יהיה בסדר, אתה רואה. ככל שהוא מתייבש, הוא יותר מתפלש, יותר נמתח. אבל פה,
פה בקטע של הכיורים זה לא אמבטיה, כי זה מורכב מאוד בגלל כל התלוליות האלה, וגם יש לו המון פאזות. עכשיו, אם אתה נוסע יותר מדי צבע, אז מתחיל להיות נזילות, אתה צריך בדיוק לשים, זה מאוד מאוד מחושב, זה לא פשוט. לצבוע כיור ולצבוע אמבטיה זה עולם אחר. כי זה חומר. נכון יפה? תשמע, עוד 40-50 שנה אתה יכול למכור את זה מיליון דולר, זה ון גוך, זה פיקאסו, רגע, אני אעשה פה חתימה רק. תראה את הברק, רואים את הברז, אתה רואה את השתקפות של הברז, זה מהמם, כיף לראות את זה. כל יום אני נהנה מחדש, כל יום אני עושה ואני נהנה מחדש. תשמע, זה עבודת ידיים, זה לא מכונה או פיסטולט, זה כמו ציור, כמו שאתה מצייר ציור, זה ציור ב... ציור ב... הצבע פה ושאלה, אתה צבע? אותו חומר, אבל התגובה פה היא יותר יפה. פה זה נראה שונה. כמה סיבות. קודם כל, האזור הוא פחות מובהק, יותר סגור. יכול להיות שהוונטה עבדה שם, נכון? הוונטה הוציאה אבק. דבר שני, ככל שהכלי יש לו גימורים, אם אתה עושה עבודה טובה... לא, ברק שאותי השולה קצת נראה פעם. לא, לא, זה אותו ברק, אולי בגלל הפלש. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה, בוא נלך לאמבטיה, בוא נראה, מעניין אותי, בוא נראה. עשיתי לו פה את האמבטיה, הוא טוען שבאמבטיה פחות מבריק. או, גם יפה, גם מבריק, תראה את הברק, תראה את הברק. זה יותר קל לעשות. כי יש לו שתיים ואחת. חדש, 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 חדש. כן, הנה, עשיתי לו גם את האמבטיה. גם את הכיור. תשמע, אתה בסוף תחיה פה לנצח בבית הזה. כי כל דבר נחדש. את הכיור, עוד מעט את הקרמיקה, נחדש. את הזכוכיות, אותך נחדש, הכל נחדש. אתה פה תחיה לנצח. הנה, אני אומר לבעל הבית, 1,000 שנה אתה תחיה פה. נכון או לא? 1,000 שנה, כן, זה המוחצן. לא, אבל שווה אם אתה תחיה 1,000 שנה, לא? אז שווה לצבור את הבית הזה 1,000 שנה. נצבע אותו כמה פעמים. נצבע אותו. כל שנה נצבע אותו. יופי, מעולה, מעולה. אחלה, נשתמע.